גשם שמח. כתבה ריקי זקן. איך אני אוהב שיורד גשם, איך פתאום הרחוב מחייך. עלי שלכת באו לשחק עם הרוח, מתחיל לטפטף וכבר עולה לי מצב רוח טוב. טוב שיורד גשם, מטפטף ומטופף, ואני שר ומצטרף, איך. איך אני אוהב, מעיל מחבק מכל הלב, כמו דובון, אבל עם כובע ופונפון. איך אני אוהב שהפונפון קופץ כאשר אני מדלג עם הגפיים בין שלוליות מים. אני אוהב בתוך הכפפות להסתיר את הכפות. איך אני אוהב שהאצבעות קרות, אז אני מקים את כולם מהספות. שיבואו לראות איך הידיים שלי קפואות, ואני נוגע להם בפנים בקצות האצבעות. איך אני אוהב שקר, איך נראה כאילו חושך. ובתוך אפלה רק נחים, מחכים שהשמיים שוב יהפכו להיות בהירים. איך אני אוהב שקר וכולם מתקרבלים, רק העלים בחוץ מתבלבלים, מסתובבים, משתוללים. איך אני אוהב את העלים האלו, איך העולם כולו מחייך שיורד גשם.